בעוד מספר שבועות תסתיים שנת 2019 ובחברת החשמל חגיגה כפולה. למה? כי בסוף כל שנה מקבלים עובדי חברת החשמל שתי משכורות נוספות, פלוס מענק עם ניצול ימי מחלה, פלוס תוספת חלב, ואפילו פיצוי על הקדמת ארוחת בוקר לעובדים שנשארו בבית. ומי משלם על כל התענוג הזה? כמובן, אנחנו. מרגיז אתכם? מה הבעיה? תעברו לחברת החשמל המתחרה. אין חברה כזו. בואו נדבר על עבודה מאורגנת בישראל. עבודה מאורגנת נועדה לשמור על זכויות של עובדים מוחלשים מול מעסיקים הבוחרים לנצל חולשה זו. לצערנו, המצב בארץ היום הוא בדיוק הפוך. ארגוני עובדים, היושבים על השלטר, לפעמים ממש כפשוטו, מחזיקים את כולנו במקום מאוד רגיש. תתהפכו היוצרות. בניגוד למדינות אחרות, בישראל אין דין ואין דיין. אם רק ירצה הוועד של חברת החשמל, הוא פשוט יחשיך לנו את המדינה. לא פלא שבסוף השנה הם מקבלים שתי משכורות נוספות. איזו ממשלה תעז להתעסק איתם? כך גם בנמלים, רכבת ישראל ועוד. שימו לב לזה. כשדרשו ברשות שדות התעופה העלאה של 4% במשכורת, פנחס עידן, יושב ראש הוועד, אמר, אני מקווה שהפעם יבינו שאין טעם בשביתות, כי בסוף אנחנו תמיד מקבלים את מה שמגיע לנו. אז מה הטעם לריב? באמת מה הטעם? אתם מבינים מה קורה פה? במגזר הפרטי זה לא יקרה מהסיבה הפשוטה. במצב כזה, העסק יפשוט רגל והעובדים יאבדו את מקום עבודתם. השביתה משמשת את הוועדים ככלי איום והופכת את אזרחי ישראל לבני ערובה של קבוצת עובדים שתופסת מדינה שלמה במקום הכי רגיש. העלות למשק מסתכמת בעשרות מיליארדים, הכל על חשבוננו. בכנסת הקרובה אני מתכוון לפעול בכל דרך כדי לרסן את כוחם המופרז של הוועדים. לא ייתכן שקבוצה קטנה של עובדים תהנה מפריבילגיות שאף מגזר אחר לא מקבל, רק בגלל התפקיד הרגיש שאותו היא מבצעת. העיוות הזה חייב להיפסק. שתפו בכל הכוח, כדי שהכוח יהיה בידיים שלכם.